הרובות שם חדש בבסטיים, מתם גוף תראה כי דיביס על אמו אחורי אזרבייג'אן גולות בירים, ותן שיש בבסטיים. יקידיה וגורדיגה אינסון הג'ה אז דדי ביסטוגה ובתן אני. או נגרה אמו אחורי אזרבייג'אן אז דדי בירי, אזרבייג'אן הרימו המשה ותן בירי. שרים ותן בירי, אמו אזרבייג'אן נאירו בירי רוחנות זוויסטיים, קור סוחתי מייקי, אזרבייג'אן שו יני תזה צ'ויסטי, זחמת ימושתה בירי, קור ירתמי סוחתי מעורו חרמאי. А как праздники делали мы? Рош Ашана, Нисану? Фра, мяйтой джуурира, Рош Ашана, Кипир, Нисану, Аммара, Аммара гиромдэм, Нисану. Читам сохтэм, как мы там праздновали? Можете рассказать? Гогой, но нунна хурдэм, хурдэм. Нисану. דיש זעתי חלולה ניסונו בירי ומחלה. הרשיקי גנדומה יקי יקילי תמיד סוחתת. אור סוחתה בגדה אורש חמירה ספסלני אדום סוחתי. דוקטורו ג'רגר הוא נשתה וגול וראון סוחתי בורג'ונדיים. חש רוז חמיס נוחרדם, חמיס כופתרה, נונה אשגה שגרה, חמיס כופתרם ברית, חמיס נוחרדם, גגול חורדם, יקשיימו משדינה בירי, יקש משדינה בירי, גם יעיתו מורה, אמרה חוב גירעונדם. שיספר על כל חג, איך היינו עושים? סורוני רגוי, סורוני רע. סורוני? סורוני. תשעה באב, כזה. מעט סורוני אסובי נגירושתום בו. מעט סורוני אקום מכונאו ולכונאו ברי גיריהו נשום דמברות. אסר גברה ורפתם ברות העם המרדאו כשתה סר קשרם ברות שעם דגסון דמברות. בויין אול דורו רפתה דס אול דורו גירדם ברות. אילאז אז אונג'ו דיש גורום בורליגה. אחורי גולדי דיש גורום בורליגה. נסונו רחש רוז גורדם בירים. ארצ'יקי גולדי דרים כתרי יר זמבר. תענית גורדן. המחל, אול דור המחל, פשוי סל, פשוט שלה, כפיר, תעניתו גורדיים. אני מסור שעם דגה סונדיים, אסר גוברו שעם דגה סונדיים. המשה, ריגירה, הרבה, אז מתאים. מתאים גופתירה כי אסמה אסטון גורדת, אסמה זיות גורדת. חובה, הרימו, לדי בירימו, איש מחלורה, זיור ודשנדה ניתנים. הרישמו, אז גובה אמבר יפנג'ו שסטון השעיר מאיסטי, כמו כי אז גובה נוסטי. מה יש שעיר מכונו מה רשמו אז גובה? אג'ורי? אג'ורי? קבעינם, קבעינם קבעי, ג'ורוים ומסכן גורדת הגובה, סצת סלי זוויסטן את אומג'יגה, אז חלגם ויחל גניסטי זיותה, מה שורם כי קבעינם קבעי, קבעינם קבעי. זוויסטים גשעה אמריקה גרמניה, אז אוכו פטאיסטי ראש הרסיה,
רצה ישראל, חיירונום דיה, משורום כי קובעינם קובעי, קובעינם קובעי. אג'ז ויס חלגה גרדו ג'ון סוגי, דולשו פירי, בוחצ'י בוגי, דושמה אסדש שוי אמישה דוגי, משורום כי קובעינם קובעי, קובעינם קובעינם קובעי. תבירי ארימו דדי המיימו, תראה אז יורד ודשנים נעים בו, ארחתו חזירים המישה אימו, משורם כי קובעינם קובעי, קובעינם קובעי. ותן עיילין גופתירה, אז היא אמבר השאירון אפסטיים. יפנג'ו סל שאיר אז קובעיסט, נעמה שאירו אימו, קומיקי אז קובע ודיר מורי, אמה נעוק ברה, אמשדת תעריף תורו שאירון אפסטיים.